בואו נראה תמונת היום שלנו. תמונת היום שלנו היא נתניהו בוועידת מינכן. בואו נשמע. Here's a piece of that Iranian drone, or what's left of it after we shot it down. I brought it here so you can see it for yourself. Mr. Zarif, do you recognize this? You should. It's yours. You can take back with you a message to the tyrants of Tehran. Do not test Israel's resolve. Mrs. Zared, what do you have to say about the... Like a Zared, it's related to Zarif? לא, תפוצה אחרת, תפוצה אחרת, כן יערה. קודם כל, נתניהו, יש כאלה שאומרים גימיקים, שמה גימיקים, אני חושב שזה מדהים. הוא מראה לכל העולם איך האיראנים מתנהגים ואיך הם מתנהלים ואיך הם מנסים לתקוף את ישראל. וראיתי כבר את כל הגיחוכים בתקשורת, איזה גימיקים ואיזה כזה. נתניהו בנאום מדהים היום בסיפור הזה, וטוב מאוד שהוא מראה לעולם מי זה איראני ומה הם מנסים לעשות עם מדינת ישראל. ולא רק למדינת ישראל, מה הם עושים בכל האזור, ואת זה גם אירופה מבינה. אני מסכים לגמרי עם יערה שזה הנאום טוב, וכל אלה שצוחקים בסך הכל מקנים, כי השליחים שלהם לא יוכלו לעשות כזה נאום. מצד שני, אני אגיד לכם, לישראלים, תחלו קורה מבין עיניכם. מה מראה בנימין נתניהו? שמדינת אויב העזה לחדור עם מטוס מעבר לגבול. וואו! איזו עבירה זאתי! אנחנו עושים את זה כל עשור 17 פעמים! אנחנו נוסעים למצרים לקחת את המקם! אנחנו עוברים לסוריה, שולחים את זה... אולי תתאי לענות. אני לא... לא, אני בא לי לענות לו עכשיו. אני חושב שאני רגוע מדי. אני מרגיש שאתה לא בא... לא, אני רק רוצה... אני רק רוצה בתנופה רבה. לא! בדיוק תופס את השבור. הגויים זה מה שיחשבו. אני אומר, תראה, ההבדל הוא שאיראן אומרת, אנחנו רוצים להשמיד את מדינת ישראל. זה ההבדל! האם ישראל אמרה אי פעם שרוצה לא. להשמיד את איראן? אבל מצרים האם לא. האם ישראל אמרה אי פעם שרוצה להשמיד את סוריה? כן. או את מצרים? בסדר, הייתה אוקיי. איזה טענה עדיין כזאת. עדיין מעבר של גבול. הוא שר החוץ הכי טוב שהיה למדינת ישראל לדעתי מאז הקמתה. הבן אדם מתווה מדיניות, עובד מול כל מנהיגי העולם. הוא ראש ממשלה. הוא... אני מדבר איתך כשר החוץ, הוא גם שר החוץ, אני לא יודע אתה יודע. אתה לא יודע את הקריש. קיבלת את הנשיכה ואפילו לא הבנת שהקריש עקץ אותך. לא, הוא מוזמן. הוא גם היה שר תקשורת מצוין. ולא יודע. אנחנו נגיע לענייני התקשורת, כן, אלי שבי. לא, באמת, זה... רואה פה סאטירה. זה לבוא ולהתפעם מהיכולת שלו להעביר את המסר. תראו, קודם כל חשוב מאוד מה שארי שיימן אומר, כי זה תזכורת לכולנו מה קורה באמת מסביבנו. ארי שיימן, אני לא יודע אם אתה יודע, ההתבססות של איראן בסוריה מאוד מסוכנת, היא מהווה איום קיומי על מדינת ישראל, וזה לא הולך להיות בכלל פשוט. אם אתה משווה אותנו להם, בעיניי זה בלבול גמור שמאפשר באמת את כל הקרקס שקורה פה. אבל מה שראינו עכשיו זה בית ספר לזריף, הוא השפיל אותו לפני הקהילה הבינלאומית. הרי איראן מנסה לומר, אנחנו לא היינו שם, זה לא אנחנו. הוא אומר לו, אדוני, הנה, אתה רואה? זה חלק איראני, זה שלך. איראן אומרת שהיא לא פולשת, יש בהם כיבוש, הוא מראה לה, שוב, נתניהו מראה מה הוא שווה, היה פה ומה הוא עושה לו, מה שהם מתעסקים פה. נאום מפריק, נתניהו באלמנט, ושוב, זה לא קל להיות באלמנט, שמסביב להיות מסע, אבל הוא באלמנט, ועל זה אני רוצה לומר, אני לא יודע כמה אנשים יש במערכת הפוליטית חזקים, בלי מתקפה אין. עליהם. אתה לא צריך לשאול כמה יש. אין, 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 איך הם היו מתמודדים, וזה גם כן, קחו את זה בחשבון.